שהצבעת לקרין אלהרר, ושהצבעת לקרין אלהרר, ואתה מישהו מהקואליציה? עוסקים בדבר במשרד האוצר, המומחים המובילים בעולם ובארץ בנושא בינה מלאכותית, ושורה של הישגים. אני אתחיל במשימות. המשימה הראשונה שלנו זה לבלום צידי כל שבוע, שבועיים. אני בא לישיבה הזאת, השרים באים לישיבה הזאת. الاحتلال يرتكب جريمة حرب وجريمة ضد الإنسانية باستمرار الحصار على قطاع غزة، ونؤكد على حق قطاع غزة وأبناء شعبنا الفلسطيني بكل موارده الطبيعية بما فيها غاز غزة. אני גם אשלח לך, כאילו, אני מקווה שכבר היום.